ממעוף הציפור, האזור שלנו נראה ירוק, עשיר בטבע ומשובץ שטחי חקלאות פוריים. אך אם נתקרב מעט, נגלה שאל תוך הירוק הזה נבנו יישובים ואזורי תעשייה, נסללו כבישים והונחו מסילות ברזל. אלה קוטעים את הרצף ומונעים מבעלי החיים את היכולת לעבור באופן חופשי ממקום למקום. זוהי רמת הנדיב, אשר חרתה על דגלה את השאיפה ליצירת יחסי גומלין מקיימים בין אדם, טבע וסביבה. מצפון מזרח מתרוממות גבעות אלונה והר חורשן אשר דומים לה מבחינת הצומח. בעלי החיים מבקשים לעבור בין אזורים אלה, אך סלילת כבישים מקשה עליהם לעשות זאת. אילו תימנע מבעלי החיים היכולת לנוע בין השטחים הפתוחים, הם יהיו מבודדים. רבייה בתוך המגוון הגנטי המצומצם הזה תפגע בחוסנם של בעלי החיים לאורך ימים, הם יהיו פגיעים יותר לשינויים ולמחלות ועלולים להיכחד. זו הסיבה שחשוב כל כך לשמור על קשר. אז מה עושים? רמת הנדיב הזמינה חברה אירופאית שמתמחה בנושא לייעוץ. נבחרו מספר בעלי חיים מייצגים ונבחנו מספר תרחישים על מנת לבחון מה יקרה לאוכלוסיות בעלי החיים השונות בעתיד. זו מפה שהוכנה לתיאור יכולת התנועה של אוכלוסיית איילה כרמל באזור, במידה שהפיתוח והבנייה יתבצעו כמתוכנן. הצבע הבהיר מעיד על כך שבתרחיש הזה, בעוד כ-30 שנים, יכולת התנועה של האייל לרמת הנדיב וממנה תהיה מוגבלת. כאן, לעומת זאת, נראית יכולת התנועה של האייל במידה שיוסדר מעבר שיאפשר לו לנוע בין רמת הנדיב לגבעות אלונה ולהר חורשן בבטחה. הצבע הירוק מעיד על יכולת תנועה גבוהה יותר. בואו נראה זאת שוב. בלי מעבר, עם מעבר. הסיפור הזה זהה לצערנו עבור מינים רבים של בעלי חיים. בישיבה משותפת עם ראשי המועצות השכנות, הוסכם שיש לעשות מעשה, ובימים אלה שוקדים על תכנון מעבר שכזה. זהו סרטון המחשה למעבר בעלי החיים המומלץ על ידי המומחים. תנאי השטח מכתיבים הקמת מעבר תחתי, שיהיה די גבוה, וחשוב מכך, רחב, כך שאפילו צבאים הרגישים במיוחד למקומות סגורים לא יחששו לעבור בו. ובינתיים, במטרה להעלות את מודעות הקהילות הסמוכות לנושא, הוחל בפרויקט יוצרים קשר, המציע פעילות חווייתית לילדי הגנים, לתלמידי הכיתות הנמוכות ולהוריהם. גננות זיכרון יעקב, בנימינה וגבעת עדה התכנסו למפגש שולחנות עגולים על מנת לגבש את הפעילות. והגן האקולוגי, ערוגות רבקה אהרונסון בזיכרון יעקב, התגייס למשימה. במסגרת הפעילות החווייתית, התנסו הילדים בבניית סביבות חיים בארגזי חול והתמודדו עם הדרישה הקשה לסלול כביש באזור שיצרו. עכשיו הודיעו בחדשות שממשלת ישראל הודיעה שבדיוק כאן, באזור הזה, בשטח הזה, בטבע, צריך לעבור כביש חדש, רוצים לסלול כביש. לא ככה, לא ככה. מכאן לשם. איך אפשר לעשות שהבעלי החיים יהיה להם מעבר נוח? שהם יוכלו להמשיך לעבור למרות שיש פה כביש? מה יהיה? הם יעברו בתוך זה. מה זה? מה זה יכול להיות? איך דואגים שבעלי החיים יוכלו להמשיך לחיות? מקלות. עם הכביש, תסתכלו, אי אפשר לשנות את הטבע. אבל מה אפשר לשנות? רגע, מה אפשר לשנות? לשנות את הכביש. כאן עוברות המכוניות וכאן עוברות הבעלי חיים. הם מצאו פתרונות יצירתיים שמאפשרים מעבר לבעלי החיים, והתנסו בעצמם בסוגי מעברים שונים. לסיום, יצרו הילדים כרזות בהן פנו לנהגים ולאנשי התכנון בבקשה להתחשב בבעלי החיים המבקשים לעבור בחופשיות בין השטחים הפתוחים.